הארי פוטר והשיטה הרציונלית, פרק 69, מימוש עצמי, חלק ד'. ממש מזווית עינה ראתה הרמיוני גרנג'ר השתקפות על פסל מתכת ממורק בהצטלבות של שני מסדרונות. הבזק של זהב, הבזק של אדום, כמו בבועה של אש. היא ראתה זאת רק לרגע, ואז זה נעלם. היא יצרה מבולבלת וכמעט הלכה משם, אבל היה משהו מוכר בזוהר הקצר הזה. הרמיוני התקדמה לעבר הפסד, והביטה המסדרון ממנו חשבה שראתה את ההשתקפות הבוערת. היא בקושי שמעה את הצווחה, את הקריאה, כאילו הגיעה ממקום רחוק. הרמיוני החלה לרוץ. היא רצה במשך זמן מה. בכל פעם שהגיעה להצטלבות היא נעצרה, הסדירה את נשימתה ככל שהצליחה, ואז הייתה רואה הבזק של אש משתקפת מכיוון זה או אחר, או שהייתה שומעת את הקריאה המרוחקת. אלמלא האימון הצבאי שלה היא הייתה צונחת בתשישות מהריצה הזו. באף אחת מן העצירות היא לא ראתה את עוף החול. ואז היא הגיעה להצטלבות עם ארבעה פניות ולא היה שום דבר, שום סימן. היא המתינה במשך שניות ארוכות ולא שמעה קריאה ולא ראתה אש. היא בדיוק החלה לתהות בתחושת בחילה האם דמיינה את הכל, כששמעה אדם קורא. כשרגליה הארצות עקפו פינה, התודעה שלה קלטה את כל ההתרחשות במבט. שלושה ילדים ענקיים בגלימות ירוקות שוליים כבר פונים להביט בה, ילד קטן ונמוך יותר בעצהו, תלוי מרגל אחת גבוה באוויר מיד בלתי נראית. גנרל אור שמש אפילו לא עצרה לחשוב על כך. אנשים שעצרו לחשוב לא עשו מערבים מוצלחים. שרביטה כבר היה בידה. אצבעותיה עשו את הפיתול ושפתיה אמרו סומניום והבריון הגדול ביותר נפל. הילד אל פאפי נפל מהאוויר בקול טראח ושני הבריונים האחרים ניסו לכוון את שרביטיהם לעברה והיא אמרה סומניום. שוב, וילד עצום נוסף קרס, זה שכיוון את שרביטו מהר יותר, עליו ירתע. למרבה הצער, להטיל שתי קללות שינה ברצף כזה הקשה אפילו עליה והיא לא הספיקה להטיל שלישי לפני שהבריון האחרון צעק פרוטגו! והוקף על ידי זוהר כחול מהבהב. לפני 24 שעות, הרמיוני הייתה נלחצת מזה. לחש מגן אמיתי יאפשר לילד הבריון להטיל עליה לחשים בעודו מוגן. עכשיו היא... שתק! צעק הילד הבריון. כלי הארגמה נורה לעברה, מבהיק נוראות, בוער חזק יותר מכל קללה שיצאה משרביטו של הארי. הרמיוני נעה שמאלה והקליע החטיא, משום שהדיוק של הבריון היה גרוע בהרבה מזה של הארי. והיא חשבה לפתע שאולי בריונים והצבאות של פרופסור קווירל לא היו עשויים מאותם חומרים. שתק! צעק הילד הבריון שוב. אקספליארמוס, שתק! בכל מקרה, הרגע היא בילתה שעה שלמה בלחשוב על כל הלחשים האחרים שהייתה יכולה להטיל על הארי ונוויל. ג'ליפיי! צעק הילד הבריון. קשה הרבה יותר להתחמק מקללת קרן רחבה, ולפתע היו רגלי חלשות מכדי לתמוך בה. ואז בשאגה זועמת שהפיק הרשף ארגמן בוהק אף יותר, שתק! היא התחמקה מהקללה לידי כך שנפלה בכוונה, ועכשיו היא כבר התאוששה מספיק בשביל הלחש הבא שלה שהיה, גליסאו! אמרה הרמיוני, מכוונת לעבר הרצפה. אוח! אמר הילד הבריון כשרגליו החליקו, והוא פשוט שמט את שרביטו. לחש הפרוטגו הבזיק ונעלם. סומניום! אמרה הרמיוני. היא עדיין התנשמה כשזחלה על עבר הילד ההפלפאפי שהתיישב, נאנח ומשפשף את גולגלתו בנקודה שבה פגעה ברצפה. טוב שהוא לא מוגל, חשבה הרמיוני, זה היה עלול לשבור את צווארו. בעצם, היא העדיפה לא לחשוב על זה. <אח> אמר הילד, שערו היה בצבע שנקרא ברונטי, לו לא היה ילדה, ועיניו בצבע חום חסר ייחוד, שאיכשהו נראה מתאים בדיוק להפלפף. בעיניו לא היו דמעות, אבל הוא נראה חיוור מעט. היא ניחשה שהוא בשנה רביעית או שלישית, ואז העיניים החומות התרחבו והתמקדו בה. גנרל אור שמש? <laughs> כן. היא אמרה. זה <laughs> אני. אם הילד ההפלפאפי יאמר משהו על כך שהיא שימושה אהבתו של הארי פוטר, היא החליטה שהוא ימות. וואו! אמר הילד ההפלפאפי. <laughs> זה היה... 아, אתה רגע... זאת אומרת... ראיתי אותך על הצגים לפני חג המולד, אבל וואו! אני לא מאמין שהרגע עשית את זה! הסתררה <laughs> שתיקה. אני לא מאמינה שהרגע עשיתי את זה, חשבה הרמיוני גרנג'ר, שהרגישה סחרחורת לפתע. זו בטח כל הריצה הזו. סלח לי. היא אמרה. אתה יכול לבטל את רגלי הג'לי שלי? הילד הנהן נעמד על רגליו, הוציא את שרביטו מבין גלימותיו, אבל הרמיוני נאלצה לתקן את אחיזתו לפני שלחש הנגד עבד כמו שצריך. אני מייקל הופקינס, אמר הילד כשהרמיוני נעמדה על רגליה שלה. או פשוט מייק מהפל פאף. אין עוד מייקים בכל הפל פאף השנה, היית מאמינה? הם לחצו ידיים, ומייק אמר... בכל אופן, תודה לך. הרמיוני לא הייתה מוכנה לשטף האופוריה שהיכה בה באותו הרגע. להציל מישהו ככה הרגיש טוב יותר מכל דבר אחר שעשתה בחייה, פשוטו כמשמעו. היא פנתה להביט בבריונים. הם היו גדולים מאוד, ונראו בשנה החמישית, כך חשבה. ולפתע היא הבינה עד כמה גדול ההבדל בין תלמידי הוגוורטס שנרשמו לכל הפעילויות מחוץ לשעות הלימודים של פרופסור קווירל, ובין תלמידים שעברו שנים בלמידה מהמורים הגרועים ביותר שלימדו אי פעם. היכולת לפגוע בדברים שכיוונת עליהם, לדוגמה, או היכולת לחשוב טוב מספיק במהלך קרב כדי להבין שכדאי לך להטיל שחרר על בני בריתך שנפלו, ודברים נוספים שפרופסור קווירל אמר, כמו זה שבעולם האמיתי כמעט כל קרב יוכרע על ידי מתקפת פת היו לפתע הרבה יותר הגיוניים בעיניה. היא הביטה במייק, עדיין מנסה להסדיר את נשימתה. היית מאמין? אמרה הרמיוני גרנג'ר. שלפני חמש דקות התקשיתי להבין איך להפוך לגיבורה? האם באמת חשבה שהיא צריכה רשות ממישהו, או שגיבורים הסתובבו וחיכו שמישהו ייתן להם משימה? זה פשוט מאוד למעשה. את פשוט הולכת למקום שבו נמצא הרוע. זה כל מה שדרוש כדי להיות גיבורה. היא הייתה צריכה לזכור, היא לא הייתה צריכה עוף חול שיאמר לה, שלפעמים דברים רעים קורים ממש כאן בהוגוורטס. ואז הרמיוני העיפה את מבטה בעצבנות לעבר שלושת הילדים הגדולים ששכבו חסרי הכרה, כשהכתה בה ההבנה שהם ראו אותה, שהם עלולים לדעת מי היא, הם יכולים להתגנב ולהפתיע אותה, ו... והם יכולים באמת לפגוע בה. הרמיוני עצרה. היא נזכרה שהארי פוטר שם את עצמו בין חמישה בריונים מסלידרין ביום הראשון ללימודים, לפני שאפילו ידע איך להשתמש בשרביט שלו. היא נזכרה שהמנהל אמר שאדם מתבגר כשהוא נמצא במצבים של מבוגרים, ושרוב האנשים חיו את חייהם בתוך מעגל מגביל של פחד. והיא נזכרה בקולה של פרופסור מגונגל שאמר, את באמת בת 12. הרמיוני לקחה נשימה עמוקה, פעם, פעמיים ושלוש. היא שאלה את מייק אם הוא צריך ללכת למשרדה של בן אדם פומפרי, והוא לא היה צריך, והיא שכנעה אותו שיאמר לה מה שמותיהם של הסלידרינים לכל מקרה, ואז הרמיוני גרינג'ר הלכה לה מערימת הבריונים חסרי ההכרה, מקפידה להאטות חיוך על פניה. היא ידעה שהיא כנראה תיפגע במוקדם או אבל אם את מפחדת יותר מדי להיפגע מלעשות את הדבר הנכון, אז את לא יכולה להיות גיבורה, זה היה כל כך פשוט. ומי שהיה מניח את מצנפת המיון על ראשה ברגע זה, לא היה צריך להמתין שנייה אחת לפני שהיא הייתה צורחת. גריפינדור! היא עדיין חשבה על כך כשהיא ירדה אל ארוחת הערב. תחושת האופוריה מכך שהצילה מישהו עדיין לא שכחה, והיא החלה לחשוש שזה שבר משהו במוח שלה. כשהתקרבה אל שולחן רייבנקלו, פרצה מגפה פתאומית של לחישות. והרמיוני טהתה אם הילד האפל פאפי אמר משהו לפני שהבינה שהלחישות בטח אינן נוגעות לזה. היא התיישבה מול הארי פוטר, שנראה מתוח ביותר, כנראה משום שעדיין חייכה. אה, אמר הארי, כשלקחה לעצמה לחם כלוי טרי, חמאה, קינמון, אפס פירות וירקות ושלוש מנות של בראונד שוקולד. אה, היא נתנה לו להמשיך בזה עד שסיימה למזוג לעצמה כוס של מיץ ענבים, ואז היא אמרה... יש לי שאלה בשבילך, מר פוטר. למה לדעתך אנשים לא מצליחים להפוך למי שהם אמורים להיות? מה? שאל הארי. היא הביטה בו. אעמד פנים שכל הסיפור הזה לא קרה מעולם, הוא פשוט אמר לי את מה שהיית אומר אתמול. הם, אמר הארי, נראה מבולבל ומודאג מאוד. אני חושב שאנחנו כבר עצמנו. זה לא כאילו אני עותק פגום של מישהו אחר. אבל אני מניח שאם אלך עם רוח השאלה, אז אומר שאנשים לא מצליחים להפוך לעצמם משום שאנחנו סופגים את כל הדברים המשוגעים האלה מהסביבה, ואז בולטים את זה בחזרה החוצה. כמו פרה שמעלה גרה. זאת אומרת, כמה אנשים שמשחקים קווידיץ' היו משחקים במשחק הזה אם היו ממציאים אותו בעצמם? או בבריטניה המוגלגית. כמה אנשים שחושבים על עצמם כעל אנשי לייבור או קונסרבטיבים או ליברל דמוקרטים, היו ממציאים בדיוק את אותו סבך של אמונות פוליטיות אם היו צריכים להמציא הכל בעצמם. הרמיוני שקלה זאת. היא טהתה אם ארי יאמר משהו סלידריני או אפילו גריפינדורי, אבל לא נראה שזה מתאים לרשימה של המנהל. והרמיוני חשבה שייתכן שיש הרבה יותר נקודות מבט על הנושא הזה מאשר רק ארבע. אוקיי. Okay. אמרה הרמיוני. שאלה אחרת, מה הופך מישהו לגיבור? גיבור? שאל הארי. כן. אמרה הרמיוני. אמר הארי. הסכין והמזלג שלו ניסרו בעצבנות פיסת סטייק, חותכות אותה לחתיכות קטנות יותר ויותר. אני חושב שהרבה אנשים יכולים לעשות דברים כשהעולם מתעל אותם לכך. כאשר לדוגמה אנשים מצפים שיעשו זאת, או שזה דורש רק מיומנויות שכבר יש להם, או שיש סמכות שמשגיחה עליהם ותופסת את הטעויות שלהם ומוודאת שהם עושים את חלקם, אבל בעיות כאלה הן בעיות שכבר בתהליכי פתרון, את יודעת, אז אין צורך בגיבורים. אז אני חושב שאנשים שאנחנו קוראים להם גיבורים הם נדירים משום שהם צריכים להמציא הכל תוך כדי התקדמות, ורוב האנשים לא מרגישים בנוח עם זה. למה את שואלת? מזלגו של הארי דקר שלוש פיסות של סטייק מגורר היטב והרים אותו אל פיו. הממ, הרגע שיתקתי שלושה בריונים סלידרנים גדולים והצלתי הפלפף. אמרה הרמיוני. אני הולכת להיות גיבורה. כשהארי סיים להיחנק מהאוכל שלו, חלק מהרייבנקלעים האחרים בטווח שמיעה עדיין השתעלו, הוא אמר, מה? <coughs> מה? הרמיוני סיפרה את הסיפור, והוא החל להתפשט בלחישות בעודה מדברת. אם כי היא השמיטה את החלק עם עוף החול, משום שזה נראה כמו משהו פרטי בין שניהם. הרמיוני הרגישה הפתעה כשחשבה על זה אחר כך, שעוף חול יופיע בפני מישהו שרוצה להיות גיבור. זה נראה אנוכי מעט כשחשבה על זה כך. אבל אולי זה לא משנה לעופות חול כל עוד הם ראו שאתה מוכן לעזור לאנשים. כשסיימה לדבר, הארי באה במעבר לשולחן ולא אמר מילה. אני מתנצלת על איך שהתנהגתי קודם, אמרה הרמיוני. היא לגמה מכוס מיץ הענבים שלה. הייתי צריכה לזכור שאני עדיין קורעת לך את הצורה בשיעור לחשים, אז זה בסדר שתהיה טוב ממני בהתגוננות. בבקשה אל תביני אותי לא נכון, אמר הארי, הוא נראה מבוגר מדי עכשיו. וקודר. אבל את בטוחה שאת מי שאת, ולא, אם להיות ישיר, אני? אני בטוחה למדי. <אני> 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 אמרה הרמיוני. מה, בשם המלא שלי יש את כל האותיות של גיבורה חוץ מבית. <לא, לא שמתי לב לזה עד היום. להיות גיבור זה לא רק כיף וצחוקים, אמר הארי. לא גבורה אמיתית מהסוג שמבוגרים צריכים לעשות. זה לא ככה, זה לא עומד להיות עד כדי כך קל. אני, <אני, <אני יודעת. אמרה הרמיוני. זה קשה וכואב, ואת צריכה להחליט החלטות שבהן אין תשובה טובה? כן, הארי, גם אני קראתי את הספרים הללו. לא, אמר הארי, את לא מבינה, אפילו אם הספרים הזהירו אותך, אין שום דרך שתוכלי להבין עד... זה לא עוצר אותך. אמרה הרמיוני. זה לא עוצר אותך אפילו קצת. אני מוכנה להתערב שמעולם לא שקלת לא להיות גיבור בגלל זה. אז למה אתה חושב שזה יעצור אותי? השתררה שתיקה. חיוך עצום ופתאומי האיר את פניו של הארי, חיוך אולץ וצעיר כמו שכימות המצח היה קודר ומבוגר, והכל היה בסדר ביניהם שוב. זה הולך להשתבש בצורה איומה ונוראה איכשהו, אמר הארי עדיין מחייך. את יודעת את זה, נכון? או, אני יודעת. אמרה הרמיוני. היא אכלה פיסת טוסט נוספת. זה מזכיר לי. דמבלדור סירב להיות הקוסם הזקן המסתורי שלי. אני יכולה לכתוב לאנשהו ולקבל אחד אחר? אחרית דבר. ופרופסור פליטיק אמר שהנחישות שלה לא ניתנת לערעור. אמרה מנרווה בקול קפוץ, מביטה בקוסם הזקן כסוף הזקן שהיה האחראי לכל זה. אלבוס דמבלדור פשוט ישב בשקט והקשיב לה עם מבט עצוב בעיניו. העלמה גריינג'ר אפילו לא מצמצה כשפרופסור פליטיק קיים להעביר אותה לגריפינדור, רק אמרה שאם תלך היא תיקח איתה את כל הספרים שלה. הרמיוני גריינג'ר החליטה שהיא הולכת להיות גיבורה, ושהיא אינה מוכנה לקבל לו כתשובה. אני בספק אם היית יכול לדחוף אותה יותר חזק לכיוון הזה, לו ניסית. נדרשו חמש שניות שלמות למוח של מנרבה לעכל את ההבנה. אלבוס! היא צווחה. יקירתי! אמר הקוסם הזקן. אחרי שהתמודדת עם הגיבור השלוש עשרה שלך, את מתחילה להבין שהם מגיבים בצורה צפויה למדי לדברים מסוימים. כמו שנאמר להם שהם צעירים מדי, או שהם לא נועדו להיות גיבורים, או שאין זה נעים להיות גיבור. ואם את רוצה להיות בטוחה באמת, המרי להם את כל השלושה. אם כי... בהנחה חטופה. אין זה מומלץ להיות בוטה מדי, או שסגנית המנהל שלך עלולה לתפוס אותך. אלבוס. אמרה מנרווה, קולה קפוץ אפילו יותר. אם היא תיפגע, אני נשבעת שהפעם אני... היא הייתה מגיעה לאותו המקום בבוא הזמן. אמר אלבוס, המבט המרוחק והעצוב עדיין בעיניו. אם מישהו אמור להיות גיבור, הוא לא יקשיב לאזהרות שלנו מן ואין זה משנה כמה ננסה. הוא בהתחשב בכך, מוטב להרים על מר גרנג'ר לא תפגר בהרבה מאחוריו. אלבוס הוציא, כאילו משום מקום, קופסת פח אותה פתח וחשף גושים חומים קטנים. היא מעולם לא הצליחה להבין איפה שמר אותה, ומעולם לא הצליחה להבחין בקסם המעורב. קרמבה? ילדה בת 12, אלבוס. אחרית, אחרית דבר. בחלונות, בקושי נראים בדמדומי הערב, סחו דגים במים השחורים. מוארים בזוהר הבהיר של חדר המועדון של סלידרין כשהתקרבו, נעלמים בחשיכה כשסחו הרחק. דפני גרינגרס ישבה בספת אור שחורה ונוחה, ראשה טמון בין ידיה, בוהקת באור זהוב צהבהב בעוד ניצוצות אור לבן הבליחו ונעלמו מסביבה. היא ציפתה לכך שיצחקו עליה על כך שהיא מחבבת את נוויל לונגבוטום. היא ציפתה לשמוע הרבה הערות עוקצניות על האפל פאפים, היא חשבה על תילי-תילים של תגובות ארסיות כשהייתה בדרכה חזרה לצינוק של סלידרין. היא ציפתה לכך שיצחקו עליה על כך שהיא מחבבת את נוויל. העובדה שצוחקים עלייך בנוגע לדברים מסוג זה, פירושה שאת גדלה להיות נערה אמיתית. כפי שהסתבר, איש לא פענח שהעובדה שאתגרה את נוויל לדו-קרב עד איקיומין, משמעו שהיא מחבבת אותו. היא חשבה שזה יהיה ברור, אבל לא. איש לא חשב על כך כנראה. תמיד הקללה שלא ראית היא זו שתפגע בך. היא פשוט הייתה צריכה לקרוא לעצמה דפני מאור שמש, כמו נבי הקאוטי, או דפני השמשית, כמו רון השמשי, או כל דבר פרט לגרינגראס מאור שמש. גרינגראס מאור שמש. זה עבר משם לדשא ירוק מאור שמש ושמיים כחולים, ואז מישהו הוסיף הרים מושלגים וחיות יער משתובבות, כרגע פנו אליה בתור נסיכה תחת קרן המנצנצת מבית נצנצפו האצילי והתיק היומין. וילדה ארורה מהשנה השישית הכתה בו בקללת נצנוץ. היא אפילו לא ידעה שיש משהו כזה, קללת נצנוץ. ופיניתין קנתתם לא עבד, והיא ביקשה עזרה מילדות מבוגרות שחשבה שהן חברותיה, מסתבר שטעתה בקשר לזה, ואז היא אימה על מטילת הקללה במהומה פוליטית חמורה שייצור אביה, ואף על פי כן, דפני גרינגרס עדיין הייתה ישובה בחדר המועדון של סלידרין, עם ראשה קבור בין ידיה, מנצנצת באור בהיר, ותוהה איך קרה שהיא האדם השפוי היחיד בהוגוורטס. זה היה כבר אחרי ארוחת הערב, והם עדיין המשיכו, ואם הם לא יפסיקו עד מחר, היא הולכת לעבור לדורמשטרנג, ולהפוך לגבירת האופל הבאה. היי, hey, כולם! אמרו התאומות קארו בדרמטיות, מנופפות בגיליון של הנביא היומי. שמעתם את החדשות? הקסמנדרין פסק הרגע שבואי נראה מה יש לך, אני עכשיו לאתגר חוקי לקרב עד שקורט גן, שקל ונמנום. איך את מעיזה להכתים את כבודה של נסיכת החד-קרן המנצנצת? צעקה טרייסי. בואי נראה מה יש לך! ואז טרייסי נפלה לרצפה והחלה לנחור בחוזקה. ראשה המנצנץ של דפני שקע עמוק יותר בידיה. אחרי שהמשפחה שלי תשתלט, אני הולכת להטיל קללה נגד התעדקות על כולכם ולשלוח אתכם לים עם פלוג. היא אמרה, לא למישהו מסוים. אתם כולכם בסדר עם זה, נכון? דפני הרימה את ראשה המופתעת. זה היה אות הצופן של אור שמש. אני שומע דלת. הרעים מר גויל. נקישת הדלת. בואי נראה מה יש לך, דלת! צעק ילד מבוגר ליד הדלת ופתח אותה לרווחה. השתרר רגע של הפתעה מוחלטת. הגעתי להחליף מילה עם העלמה גרינגראס. אמרה גנרל אור שמש, נשמעת כאילו היא מנסה להישמע בטוחה בעצמה. מישהו יכול בבקשה? מההבעה שעל פניה של הרמיוני, היא בדיוק הבחינה בדפני מנצנצת. וזה קרה כשמיליסנט פלסטרוד רצה מעלה מהחדרים התחתונים וצעקה, היי hey, כולם, נחשו מה? עכשיו גרינג'ר הלכה וניצחה את דריק ואת מה שנותר מהחבורה שלו, ואבא שלו שלח לו אנשוף ואמר לו שאם הוא לא... מיליסנט קלטה במבטה את הרמיוני עומדת בדלת. השתררה שתיקה רועמת מאוד. אה. אמרה דפני. מה? אמר המוח שלה. אה, מה את עושה פה, גנרל? ובכן, אמרה הרמיוני גרנג'ר עם חיוך מוזר על פניה. החלטתי שזה לא הוגן שקוסמים זקנים ומסתורים, נותנים לאנשים מסוימים הזדמנות להיות גיבורים ולאחרים לא. וקראתי גם ספרי היסטוריה, ואין בהם אפילו קרוב למספיק גיבורות בנות. אז פשוט חשבתי שאקפוץ ואראה האם את רוצה להיות גיבורה. ולמה את מנצנצת ככה? השתררה שתיקה נוספת. זה? אמרה דפני. בטח לא הזמן הכי טוב לשאול אותי את השאלה הזו. אני מוכנה! צעקת טרייסי דייוויס מזנקת מהספה. וכך נולדה האגודה לשוויון גבורת המכשפות. סוף פרק 69 הארי פוטר והשיטה הרציונלית, נכתב על ידי אליעזר יודקובסקי, מבוסס על עבודתה של ג'יי קיי רולינג, תורגם לעברית על ידי קהילת רציונליות ישראל, מוגש על ידי דביר שדה. הרמוני גריינג'ר, על ידי יעל אייזיקס. מייקל הופקינס, גאד פרוינד. פרופסור מגונגל, מקריאה, מתן רוב. מצנפת המיון, יעל וליאר. פרופסור דמבלדור, איתמר קסנר. פלואה ואסטי יקרו, הילה ויליה. טרייסי דייוויס, טליה נאמן. דפני גרינגראס, שרה סרברו. איילה רוט, קוראת את מיליסנט בלסטרוד.